בשבילנו בשיכון ובינוי נדלן, בנייה ירוקה היא דרך חיים. לעשות בנייה שמתאימה לצרכים של כאן ועכשיו, בלי לפגוע בצרכים העתידיים של הדורות הבאים. שיכון ובינוי, זוכת פרס הגלובוס הירוק, לקחה על עצמה להוביל לתחום הבנייה הירוקה והבת קיימה, במחקר, תכנון וחומרי בנייה איכותיים. מהנדסי החברה סימנו מטרה, לשאוף לחיסכון מקסימלי באנרגיה ולייצר עבורכם סביבת מגורים בריאה ונוחה, תוך צמצום הפגיעה באיכות הסביבה. הדרך לחיסכון באנרגיה ובחשבון החשמל מתחילה בבידוד הקירות והרצפה. הפתרון הירוק הוא בידוד טרמי. זה אומר מזעור מעבר חום וקור מהחוץ אל תוך הדירה, כך שהשפעת הטמפרטורה החיצונית על פנים הדירה קטנה באופן משמעותי. איך עושים את זה? כאן הוא שם דגש על מעטפת שלמה ומבודדת, הן בקירות החיצוניים של הדירה והן ברצפתה. מעטפת זו כוללת שכבת אבן, שכבת בטון, בידוד קלקר ובלוק גבס. מעטפת הרצפה כוללת את לוח הקרמיקה, שכבת טיט וחול, שכבת בידוד אקוסטי לדירה שקטה יותר, תקרת בטון, שכבת בידוד טרמי וטיח פנים. הרכב זה מבודד את חלל הדירה טוב יותר בחורף. באקלים הישראלי, מעבררי תקרה מוסיפים לתחושת הנוחות בחלל הדירה ומהווים תחליף חסכוני ונעים גם בעונות המעבר. כדי להגן על הדיירים מפני קרינה ישירה של שמש בחדרים הדרומיים, פיתחו מהנדסי שיכון ובינוי מדף הצללה המנצל את שינוי זווית השמש בין החורף לקיץ. וכך זה עובד. בחודשי הקיץ החמים מופע השמש הינו בזווית מעט גבוהה יותר מאשר בחודשי החורף. מדף ההצללה המיוחד הותקן כך שהוא חוסם את חדירת קרני השמש בחודשים החמים אל תוך הדירה. בחורף מופע השמש נמוך יותר וקרני החודרות ממש מתחת למדף ההצללה. פשוט נוח וחסכוני. התוצאה הכוללת היא צמצום משמעותי בצריכת האנרגיה במהלך כל השנה. אתה חד משמעית יכול לחסוך בין 30-40% בחשבונות החשמל שלך. מפרט הבנייה הירוקה של שיכון ובינוי נדלן עומד בדרישות התקן הישראלי 5281 לבנייה ירוקה. בפרויקטים נבחרים עומדת החברה אף ברף הגבוה של ציון ירוק מצטיין עבור מגדלי מגורים, כמו גם בתקנים המחייבים בתחום האקוסטיקה, הבידוד והחומרים בהם נעשה שימוש בבנייה. לא כל מבנה יכול להיות מבנה ירוק. מבנה ירוק יהיה רק אם הוא נבנה על פי התקן הישראלי של מכון התקנים 5281 לבנייה ירוקה. כחלק מהמפרט הטרמי הוא שם דגש גם על חלונות הדירה. המפרט כולל זכוכית מבודדת, מרווח אוויר יבש ודחוס בין שתי זגוגיות בעובי 6 מילימטר, המפחית כניסת אוויר חם בקיץ ובריחת חום בחורף, דבר התורם לתחושת הנוחות בדירה ולחיסכון כספי. החלונות המבודדים משפרים גם את האקוסטיקה בדירה ומפחיתים חדירת רעש. בנוסף, פי הצורך הוספה שכבת הגנה הנקראת Low-E, המסננת את חום קרינת השמש הישירה, ובכך משפרת את בידוד הדירה ומעידך מאפשרת חדירת אור טבעי ואיכות חיים טובה יותר. כחלק מהשמירה על בריאות הדיירים וחיסכון באנרגיה, תכננו מהנדסי החברה את החניון רחב הידיים כך שלא יהיה צורך בהתקנת מערכות עברור זוללות אנרגיה. לצורך כך תוכננו פתחים גדולים יותר מהנדרש על פי החוק. כתוצאה מכך קיימת חדירת אור שמש טבעי אל תוך החניון ותחלופת אוויר שוטפת כפי שניתן לראות כאן. בנייה ירוקה ובנייה בת קיימה היא לא טרנד אופנתי, היא צורך כלכלי גלובלי ובעיקר צורך כלכלי לכל אזרח ואזרח בחשבון השוטף שלו. אבנית היא אותה שכבה מוצקה תורדנית בצבע לבן אפור המצויה בקומקומים חשמליים, בגופי חימום ובמכשירי חשמל צורכי מים.
מעבר לפגיעתה האסתטית, היא גורמת להוצאות כספיות לא מבוטלות בנזקים למכשירי חשמל ובחשבון חשמל מנופח. שיכון ובינוי מתקינה בבתי מגורים מערכת אלקטרונית שבטכנולוגיה ייחודית מצמצמת את היווצרות האבנית ומונעת חדירה והצטפרות של אבנית בצנרת הבניין. התוצאה באה לידי ביטוי בצמצום משמעותי בצריכת החשמל, עד 1,000 שקלים חיסכון לשנה, כפי שמומחש כאן. אנחנו בודקים מה טוב יותר ונכון ללקוחות שלנו ומנסים להתאים את זה. מזגן ממוצע מייצר בחודשי הקיץ כ-30-50 ליטרים של מים ביום. בבנייני מגורים רבי קומות מדובר בכמות מים משמעותי. בשיכון ובינוי מצאו פתרון חסכוני על ידי ניצול מי המזגנים המעולים במים שפירים לטובת השקיית השטחים הירוקים בבניין. מי המזגנים נאספים מכל קומות הבניין אל תוך מיכל מים גדול, משם מועברים המים אל מערכת ההשקיה האוטומטית. כך ניתן לספק את תצרוכת מי השקיית הגינה בחודשי הקיץ ועד 50% מכלל צורכי ההשקיה השנתיים. דירה שיותר נעים לחיות בה. זה גם חיסכון בעלויות. אם יש לך דירה שיותר נעים לחיות בה בקיץ ובחורף, כי היא הרבה יותר מבודדת, אם יש לך דירה שיותר נעים לחיות בה והחשמל בה הוא זול, בסוף זה בא גם בחיסכון בעלויות. כבר 90 שנה ששיכון ובינוי קובעת את סטנדרט הבנייה של ישראל. גם עכשיו, כשמדובר על בניית העתיד, החברה מחויבת להוביל לתחום הבנייה הירוקה והקיימות, תוך יצירת סביבת חיים ירוקה על פי התקנים המחמירים, במגוון פרויקטים שכבר פרוסים ברחבי הארץ.